שלום וברכה, יום כיפור, היום הקדוש ביותר של העם היהודי. אז מה מותר ומה אסור בו? יום כיפור יום קדוש, אסור לנסוע בו ברכב ולכתחילה גם לא לרכב על אופניים. ביום כיפור אסור לעשן חלילה. ביום כיפור אנחנו אסורים בעשיית מלאכה ולכן אסור לכתוב, לא בעיפרון וגם לא בטלפון. ביום כיפור מצווה גדולה לקרוא תהילים וכמה שיותר. ביום הכיפורים אסור לנו לצחצח שיניים, אסור להכניס מים לפה. ביום כיפור מותר לשים תכשיטים, אבל זה פחות שייך ביום הזה. ביום הכיפורים מותר לקחת כדור למי שהכדור בשבילו הוא פיקוח נפש, ומי שלא ראוי להימנע. אם אין לי אפשרות אחרת, לבלוע את הכדור בלא מים. ביום כיפור מותר לשים חגורה מאור, גם כיפה מאור זה בסדר. ביום הכיפורים אסור לצייר. ביום הכיפורים אסור לבשל, זה יום קדוש, ממש כמו שבת קודש. גבר ואישה מופרדים ביום הזה. ביום הכיפורים אסור לעבוד, זה יום קדוש לתפילה. ביום הכיפורים לא משחקים. יום הכיפורים, חברים יקרים, הוא אסור בחמישה דברים. אסור לאכול ולשתות, אסור לנעול נעליים של אור, אסור להתקלח, לא לשטוף את הפה ולא את הפנים. גבר ואישה מופרדים אמרנו, וביום הכיפורים אסור לשים עלינו פסמים ושמנים. לשים לב, כל אחד מאלה זה חלק בצום יום הכיפורים. ביום הכיפורים יש חמש תפילות, ערבית, שחרית, מוסף, מנחה ונעילה. צריכים להתפלל את כל התפילות כולם. כשמסיימים את צום יום הכיפורים, חייבים לשמוע הבדלה. לפני זה, אסור לנו להפסיק את הצום, ולכן רק אחרי הבדלה יהיה מותר לאכול ולשתות. צריך לזכור ששמיעת השופר ביום הכיפורים לא מתירה את האכילה, אלא רק לאחר הבדלה. לאחר תפילת ערבית של צאת יום הכיפורים, אנחנו נוהגים לברך ברכת הלבנה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כמו שהלבנה מתחדשת, ככה החיים שלנו התחדשו לשנה טובה. אז יהי רצון, חברים יקרים, שנזכה לשמור את יום הכיפורים בקדושתו, והקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו לחיים טובים ולשלום.